שם. טוב, חכה שאני אסתובב פה. צלם. נכון! כל הכבוד. מה אתה רוצה? מה? מלח אתה רוצה? מלח? ממליח? להמליח קצת? לא, סערוני פעם מלח. לא? כפית אתה רוצה? אני אוהב אותו במלח. אתה כן. אתה רוצה משהו אחר בגלל? מה? מיץ? אני שם על זה פלפל. אוי, היי. מה? נקניק אתה רוצה? למה? אתה רוצה מים? מים. רגע, נביא לך מים. הוספתי קצת פלפל. אוי, ויי. אכלת פלפל? זה מיץ. פלופי כך, עירוב כך. פלפל. טוב, אני אוכל. וואי, שלוש הבאה? שים לב. אתה אוכל את זה? עם כל הפלפל? וזה בסדר? טעים. טעים? טעים? זה לא חמור.